לא כדאי לחכות 9 חודשים, פגים אני עושה בחצי מחיר. עזבי, בואו נצא לחודו עכשיו. נראה לי מוכן, איכשהו יוצא, את מתעלפת, מאושר. מחר בבוקר לא תזכרי שום דבר. 7 ימי עבודה, תינוק אצלך בבית. יודעים מי האבא? צריכה הצעה לקראת הלידה? 1200 פורומים בכל נושא. אז לפני שאת סוגרת, תפתחי תפוז.